בעזרת השם, אנחנו נלמד היום תחילה של סיפור שסיפר רבי נחמן מברסלב והמעשה נקרא מעשה מאבדת בת מלך. ולפני שנתחיל את הסיפור עצמו, נגיד הקדמה קצרה במהות, במהות הסיפורים. כי בדרך כלל אנחנו יודעים שדברי תורה, אז אומרים לנו דברי תורה, לא מספרים לנו סיפורי מעשיות. ו... ורבי נחמן מברסלב, כח... בערך חמש שנים לפני פטירתו, התחיל לספר סיפורי מעשיות, והוא אמר שהסיפורי מעשיות האלה יכולים לעורר, לעורר אותנו מהשינה, מהשינה, הכוונה מאיזושהי בחינה של שינה ברוחניות. <מח> ומה מהות הסיפורים? אז אומר רבי נחמן שמנהג היה כבר בתקופת חז"ל, ואנחנו רואים את זה... אפשר למצוא את זה בגמרא, אפשר למצוא את זה בזוהר הקדוש, במדרשים, שחז"ל היו נוהגים, תודה רבה, חז"ל היו נוהגים לספר סיפורים שהם נראים לכאורה כסיפורים פשוטים, אבל הסיפורים האלה הם למעשה סודות מאוד גדולים שמקיפים את כל, כל עניין בריאת העולם וכל המאורעות של עם ישראל, בכלל ובפרט הכל נמצא טמון בדרך של רמז, דרש וסוד בתוך הסיפורים. ומכיוון שהדברים, המסביר אבי נחמן, מכיוון שהדברים הם מאוד עמוקים, אז הצ, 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 הצדיקים וכבר חז"ל היו מעדיפים לספר את זה בדרך של סיפורים מחמת עומק הסודות ועומק ה, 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 היסודות של הנהגת הקדוש ברוך הוא, את הבריאה ואת העולם. אז הם נהגו לספר את זה בדרך של סיפורים ואחר כך כל אחד מאיתנו לפי הבנתו לומד מתוך הסיפורים את היסודות, את היסודות שהצדיקים רצו ללמד אותנו. וכך המהלך גם של הסיפורי מעשיות שסיפר אבי נחמן כדרך הצדיקים, הוא הלביש בתוך הסיפורי מעשיות יסודות עמוקים מאוד בדרך בריאת העולם ודרך הנהגת הקדוש ברוך הוא את העולם. ולכן מתוך הלימוד, כשאנחנו לומדים את הסיפורי מעשיות, אז אנחנו יכולים ללמוד יסודות מאוד מאוד <laughs> עמוקים על כל מה שעובר על כלל עם ישראל, וגם על כל מה שעובר על כל אחד מאיתנו באופן פרטי. אז אנחנו נראה את הסיפור הראשון, הסיפור הראשון שנקרא מעשה מאבדת בת מלך, והיום נספיק לראות קצת את תחילת הסיפור, ובעזרת השם נראה על קצת מהרמזים והיסודות שמלמד אותנו פה רבי נחמן. מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת אחת. ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד והיה מחבבה ביותר והיה משעשע עימה מאוד. פעם אחת היה מתבעד עימה ביחד באיזה יום ונעשה ברוגז עליה. והבלשון שלנו התרגז עליה. ונזרקה מפיו דיבור שהלא טוב ייקח אותך בלילה הלכה לחדרה, ובבוקר לא ידעו איך אני, והיה אביה מצער מאוד, והלך לחפשה אנה ואנה. עמד השני למלכות, שהיה קרוב מאוד למלך, ומחמת שראה שהמלך מצטער מאוד, ביקש שיתנו לו משרת וסוס ומעות על הוצאות, והלך לבקשה. והיה מבקשה מאוד, <coughs> זמן מרובה מאוד, עד, שמצא, עד שמצאה. אתה מספר איך ביקשה עד שמצאה. אז כל הסיפור זה למעשה הסיפור שהשני למלכות הולך לחפש את הבת מלך האבודה. והיה הולך אנה ואנה זמן רב ובמדבריות ובשדות וביערים והיה מבקשה זמן רב מאוד. והיה הולך במדבר וראה שביל אחד מן הצד והיה מיישב עצמו. באשר שאני הולך כל כך זמן רב במדבר ואיני יכול למוצאה אלך בשביל הזה, אולי אבוא למקום יישוב, והיה הולך זמן רב. אז עד, עד כאן זה התחלת הסיפור. הסיפור שהשני למלכות הולך לחפש את הבת מלך האבודה. עכשיו אנחנו קצת נעיין בתחילת הסיפור על הרמזים ש, שקצת מרמז לנו רבי נחמן, מה, מה, מי זה המלך, מי זו הבת מלך, על מה זה מרמז, ומי זה השני למלכות שהולך לחפש אותה. ו, ואולי אחת הנקודות העיקריות זה מדוע המלך התרגז על הבת. בסיפור לא כתוב למה הפוך, היה כתוב, שבסיפור כתוב שהבת חשובה בעיניו מאוד, והוא אוהב אותה מאוד, והיה משתעשע עימה באהבה של אבא לבת, ופתאום בלי שום סיבה, על כל פנים בסיפור, לא כתוב שום סיבה, יום אחד התרגז עליה, וכזה כזה דבר חריף יצא מפיו, שהלא טוב ייקח אותך. זה, זה האבא שאוהב את הבת שלו? מה, חס ושלום, מה, הוא מקלל אותה? שלא טוב, ייקח אותך? אז כל מושג וכל מילה, יש בזה תכנים מאוד מאוד עמוקים, כמו שאמרנו. הדבר הראשון, הרמז הראשון, הדרך הראשונה לראות את זה, המלך זה הקדוש ברוך הוא. הבת מלך זה כלל נשמות ישראל, או מה שכתוב הרבה מאוד בזוהר הקדוש ובכתבי השאר המקובלים, שהבת מלך מרמזת על השכינה הקדושה. והבת מלך שזה נשמות ישראל או השכינה הקדושה אנחנו רואים שיש אהבה גדולה מאוד בין הקדוש ברוך הוא לבין נשמות ישראל וזה מה שהתורה אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לנו אהבתי אתכם מכל העמים יש אהבה אינסופית בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא וזה מה שתחילת הסיפור והנה יום אחד יום אחד התרגז עליה המלך הקדוש ברוך הוא התרגז על הבת על השכינה או עלינו, על נשמות ישראל. וגזר עלינו כזה גזרה, נזרק מפיו כזה דיבור, שלא טוב ייקח אותך. ומה זה הלא טוב ייקח אותך? זה סוד בריאת העולם. הלא טוב ייקח אותך זה בריאת העולם. מרגע מה, שנברא האדם הראשון, עברו בסך הכל, כמו שכתוב בפרשת בראשית, והגמרא <coughs> במסכת סנהדרין אומרת לנו בדיוק כמה שעות זה לקח, מהרגע שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, מה אנחנו רואים? הדבר הראשון שהאדם הראשון עושה בעולם. עובר על הציווי של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל ממנו, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. ולא עברו שעתיים מבריאת אדם הראשון, ומה הוא עושה? הולך ואוכל מעץ הדעת טוב ורע. ומאותו רגע ואילך, כל מאורעות העולם, כמו שהזוהר הקדוש ורבינו ארי מרחיבים בזה, כל מאורעות העולם, כל מה שעובר על כלל עם ישראל בכל הדורות, מה שעובר על כל אחד מאיתנו באופן פרטי, זה הכל בעצם משתלשל מחטא עץ הדעת טוב ורע, מחטא אדם הראשון. ואז אנחנו רואים, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, ביום המוחלכה ממנו מות תמות, הוא גורש מגן עדן, לאן הוא גורש מגן עדן? אלינו, למציאות שלנו, לעולם העשייה. לכל תלאות הששת אלפים שנה עד ביאת משיח צדקנו. דבר ראשון נראה איך הגזירה הזאת מתקיימת במשך הדורות. כמה דוגמאות. מספר דוגמאות, איך אנחנו רואים שעכשיו נשמות ישראל מחויבים לעבור דרך מציאות של הלא טוב, כל נשמה, על כל יהודי ויהודי לפי בחינתו נגזר גזרה לעבור דרך מציאות של לא טוב. בהתחלה נסתכל קצת בהיסטוריה של עם ישראל, כשאברהם אבינו רוצה לחפש אישה ליצחק, הוא מחפש את האישה שבעצם איתה יצחק יוליד את ענף הקדושה בעולם, כי האבות אברהם יצחק ויעקב הולידו בעולם את עם ישראל, הולידו את ענף הקדושה שבעולם. אז אנחנו רואים שאברהם שולח את אליעזר עבדו, לאן הוא שולח אותו? וגם לאליעזר בעצמו הייתה תמיהה על הדבר הזה. הוא שולח אותו לחרן, והוא אומר לו תלך לבית לבן, בתואל אל ולבן, ומשם תביא את הבת מלך של יצחק, את הבת זוג של יצחק. אליעזר הולך בשליחות, ואליעזר לא מבין. החז"ל אומרים, כתוב במדרש, שלאליעזר היה תמיהה גדולה על אברהם אבינו, מה הוא רוצה? הוא יודע שיצחק צדיק גדול מאוד. לאליעזר בעצמו יש בת שהיא למדה בבית ספר הכי טוב בעולם. יש היום בית ספר לבנות שנקרא אוהל שרה. למה קוראים לזה אוהל שרה? על שם שרה אימנו. אבל אליעזר הייתה בת שלא גדלה, שלא למדה בבית ספר אוהל שרה, אלא היא גדלה באמת באוהל של שרה אימנו. היא הייתה תלמידה של שרה אימנו מהרגע שהיא נולדה. לא, יותר בת מוצלחת. בחורה יותר מוצלחת ממנה ל... ליצחק אבינו, לאן הוא שולח אותי? אומר המדרש שהיה לאליעזר ניסיון מאוד גדול לקיים את דברי אברהם אבינו, ולאן הוא שולח אותי? לחרן. מה זה חרן באותה תקופה? ובפרט הבית של בתואל, שמשם הוא צריך להביא את הבת מלך הפרטית. אומר, <אז> אומר הזוהר הקדוש, שאחד המקומות הכי טמאים בעולם זה הבית של בתואל, בתואל ולבן. ללבן אחר כך אנחנו יכולים לראות לפי הדורות איזה, איזה צאצאים גדולים היו לו. מי זה היה הנכד של לבן? המי, המיודע שלנו כבר בלעם. בלעם היה נכד של לבן. אז בבית הזה שהיה שם את כל העבודה זרה וכל הכישוב וכל המיני טומאות שבעולם שהזוהר מאוד מרחיב בזה ואומר דברים נוראים איזה טומאה הייתה בבית הזה משמה, משמה אליעזר צריך להביא את הבת מלך, את הבת זוג הפרטית של יצחק מדוע הוא צריך ללכת לכזה מקום? דווקא שם בבית הזה, הקדוש ברוך הוא מוצא לנכון שרבקה צריכה להיוולד ולגדול. זה, זה הבית שהיא צריכה להתחנך, למה היא לא נולדה במאה שערים? היא הייתה יכולה להיוולד באוהל שרה אימנו, באחד מהמשפחות של אברהם אבינו. אלא, מה אנחנו רואים? מה אנחנו רואים? יש גזירה. יש גזירה, הקדוש ברוך הוא גזר. שהבא, או מה הוא אמר על הבת מלך? הלוטוב לא ייקח אותך, אז, אז זה יתקיים בכל, בכל מיני בחינות בתוך עם ישראל במשך כל הדורות. אנחנו ראינו דוגמה אחת, רבקה, שהיא אחת מהאימהות הקדושות של עם ישראל, איפה היא גדלה, איפה היא נולדת ואיזה חינוך היא מקבלת, בבית, אחד הבתים הכי מקולקלים בעולם, הכי טמאים בעולם. נמשיך הלאה, אחר כך שיעקב אבינו, יעקב אבינו כבר כתוב שמיתתו שלמה, מה הכוונה מיתתו שלמה? הוא צריך להוליד כל בניו של יעקב אבינו שייכים כבר לקדושה, כל מי שנולד מ מיעקב אבינו הוא כבר חלק מעם ישראל. איפה מוצא י יעקב אבינו את הבת מלך או את הבנות מלך הפרטיות שלו, שזה לאה ורחל, בילה וזלפה שכל בית ישראל הוקם מהם, כל השתים עשרה שבטים הקדושים שהם שורשי נשמות ישראל, איפה הוא מוצא אותם יעקב אבינו? באותו בית. אבל רבקה הייתה אחות של לבן, עכשיו, עכשיו זה הבנות של לבן. לבן שאנחנו אומרים בהגדה של פסח, גדול עובדי עבודה זרה, הלבן ביקש לעקור את הכל. כל הכפירה של העולם הייתה אצל לבן, לבן הארמי. יעקב אבינו אומר, כמה פעמים רימית אותי, הרמאי הכי גדול בעולם. האדם הכי טמא בעולם, כשהבנים של יעקב, ראובן, שמעון, יהודה, כשהם, היו, כשהם ראו את לבן, איך הם פנו אליו? באיזה תואר הם פנו ללבן? מה, מה יהודה היה אומר ללבן כשהוא פגש אותו? הרי הוא גדל, הם גדלו בבית שלו, איך הוא היה, היה קורא לו? היה קורא לו סבא, זה הסבא שלנו, לבן זה הסבא שלנו, הארבע אמהות הקדושות שמולידות את עם ישראל, אז, אז איפה הן גדלות? הן הבנות, הבנות של לבן, אז לבן זה הסבא שלנו. שוב מתעוררת השאלה, הקדוש ברוך הוא לא יכל לסובב סיבות, לאה ורחל, בילה וזלפה, כאלה, צד, צ, כאלה צדיקות גדולות, כל ההיסטוריה של עם ישראל עומדת על העבודה, על הקדושה ועל המידות הטובות שהיו לאימהות הקדושות. איפה הן גדלות? בבית של לבן. למה? מדוע? יש גזירה שלא טוב ייקח אותך. נמשיך הלאה בהיסטוריה של עם ישראל. יוסף הצדיק, שהיה בכיר הבנים של יעקב אבינו, אלה תולדות יעקב, יוסף. עיקר תולדותיו של יעקב ביוסף. יוסף הצדיק בעצמו. איפה הוא מוצא את הבת מלך הפרטית שלו? אסנת בת פוטיפרה סריס פרעה. בבית של פרו, איפה שמנסים אותו בכל הניסיונות של העולם, שם הוא מוצא את הבת מלך הפרטית שלו. עוד דרך לראות את המעשה הזה מתקיים, כי המעשה הזה מתקיים בכל הדורות, בכל הבחינות. כשרבי נחמן אומר, מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים הוא בת אחת, ונגזר על הבת שהלא טוב ייקח אותה. בואו נתבונן לרגע אחד ביעקב אבינו ובלאה, אחת האימהות. לאה ש... זכתה להוליד את רוב נשמות ישראל, את השישה שבטים. אז כמה שבטים, כמה בנים היו ללאה? שישה בנים. כמה בנות היו ללאה? אנחנו יודעים, התורה אומרת לנו, בת אחת. מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת. יעקב אבינו מלאה, שישה בנים ובת. מה נגזר על הבת? שהלא טוב ייקח אותך, לארמון של הלא טוב. מה קרה לדינה? ושהם הגיעו לשכם, שכם בן חמור לוקח את דינה. אל הארמון של הלא טוב, כמו שהתורה מספרת לנו. שוב אנחנו רואים את המקרה הזה, את המעשה הזה מתקיים. נמשיך הלאה. אחר כך אמרנו, הגענו ליוסף. אחד הסיפורים הכי פלאים בהיסטוריה של עם ישראל, זה המעשה של יהושע בן נון. <coughs> יהושע בן נון, הגמרא במסכת סנהדרין, מספרת לנו מי הייתה בת זוג של, של יהושע בן נון. יהושע בן נון, מרוב הדבקות שלו במשה רבנו, התורה מעידה, והוא נער לא ימוש בפתח האוהל. כל ארבעים שנה שעם ישראל היה במדבר, איפה יהושע בן נון היה? הוא לא עוזב את משה רבנו. הוא כל הזמן מחכה למשה רבנו. הוא, הוא כל הזמן צמוד. הוא האדם הכי הכי צמוד למשה רבנו. כשהוא הגיע לארץ ישראל, אז כולנו יודעים את המעשה שכתוב בתחילת ספר יהושע, המעשה ברחב. ורחב התגיירה. מה, איפה רחב הייתה? איזה מין, איזה מין אישה הייתה רחב? אומר, אומרים חז"ל, כידוע, והגמרא במסכת סנהדרין מספרת לנו מפליגה בגודל, בגודל המעלה של, של, של רחב במקצוע שלה. במשך כל ה-40 שנה, הגמרא בסנהדרין אומרת לנו שכל ה-40 שנה שעם ישראל היה במדבר, מה עשתה הרחב? פרוצה מספר אחד בעולם. הגמרא אומרת אין לך שום שר ושליט שלא היה בא עליה. זו הייתה, הייתה המומחית הכי גדולה בעולם במקצוע הכי עתיק בעולם, רחב. מישהו היה, זה שהתגיירה, בסדר, זה אנחנו מקבלים, עם ישראל, מי שרוצה באמת להתגייר, מקבל כל גרים, תשובה וגרי צדק, כולנו מקבלים. אבל, מישהו יכול להסביר מי עשה את השידוך הזה? יהושע בן נון התחתן עם רחב, הרי מה כתוב? בכל ארבעים שנה, והוא נער לא ימוש מפתח האוהל. הוא נמצא במקום הכי קדוש בעולם, במקום, באוהל של משה רבנו. הבת זוג שלו שמחכה לו ארבעים שנה שהוא כבר יבוא לארץ, שהיא תפגוש אותו, איפה היא נמצאת כל הארבעים שנה? אמרתי לפני כמה זמן, אם היום היו מציעים כזה שידוך, אתם יודעים מה היו עושים לשטחן? היו זורקים לו לא אבנים לתוך הבית אם הוא היה מציע כזה שידוך. מי מציע כזה שידוך? איך אפשר להציע ליהושע בן נון כזה שידוך? מי, זה, מי עשה את השידוך הזה? אז הוא אומר אומר רבנו ארי הקדוש, אני אספר לכם, אומר רבנו ארי הקדוש, אני אגלה לכם מי עשה את השידוך הזה. יהושע בן נון בעצמו עשה את השידוך הזה. הוא רצה את רחב. מה יהושע בן נון? אז השאלה אליו, אתה אדם כזה גדול, כתוב שרבנו ארי אומר שיהושע בן נון היה משיח בן יוסף, לכן כיבוש הארץ זה עניין של משיח בן יוסף. אז כזה אדם גדול, עם מי אתה הולך להתחתן? אומר רבנו ארי הקדוש, רק יהושע בן נון ידע מי זאת באמת רחב. כי רחב זה הבת מלך שנגזר עליה לרדת אל הלא טוב וכשהיא התגיירה וחזרה בתשובה מה התברר? שרחב זה אחד הנשמות הכי גבוהות בדור מצד הנשים אחת מהנשים הכי צדקניות בדור זה רחב. לכן אומר רבנו הרי קדוש שרחב באה בגלגול היא באה בגלגול למעשה כך ליותר דיוק היא באה בשתי גלגולים אנחנו נדבר על גלגול אחד שבא רחב. מי זאת הייתה רחב באחד מהגלגולים שלה? אומר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא על, על ספר הליקוטים על ספר שמואל אומר רבנו אריה הקדוש רחב זה חנה אמו של שמואל הנביא היא באה בגלגול היא הייתה חנה חנה שממנה לומדים את כל ההלכות של התפילה והייתה אחת מהצדיקות הכי גדולות בכל הדורות ואומר <coughs> לכן כשחנה הודתה לקדוש ברוך הוא על הולדת שמואל מה היא אומרת שמה בתוך ההודעה שלה רחב פי על אויביי אומר רבנו הר הקדוש למה היא אמרה רכב פי על אויבי בזה רמזה חנה בגלגול הקודם הייתי רחב. איך זה קורה שמהמקום הכי הכי נמוך בעולם הגיע למקום הכי גבוה בעולם היא שלמות התפילה לכן חז"ל במסכת ברכות לומדים כל הלכות תפילה מחנה מחנה עם משה שמואל הנביא איך זה קורה כזה דבר איך קורה כזה דבר אומר, אומר רבי נחמן זה הגזרה שיש נשמות קדושות כלל נשמות ישראל הם אמרנו הם הבת מלך ונגזר עליהם שלא טוב ייקח אותך לכן הן יורדות ואנחנו יכולים להמשיך עוד ועוד במשך הדורות לראות איך הדבר מתקייב אחר כך דוגמה מאוד כללית שעכשיו קראנו את זה בשבועות מי זאת? רות, רות המואבייה רות שנולדה, איפה היא נולדה רות? איפה היא גדלה רות? אומר, אומרים חז"ל בארמונו של מלך מואב יש אומרים שהיא הייתה הבת של מלך מואב יש אומרים שהיא הייתה הנכדה של מלך מואב אבל על כל פנים היא בת מלח, היא בת מלכים במואב. הנשמה הזאתי של רות, שמה התפקיד שלה בעולם? להוליד את ענף המשיח בעולם. רות הולידה את עובד, עובד את ישי, ישי את דוד, ושם אישה יצא מלך המשיח. שוב אנחנו רואים את הדבר מתקיים, את הגזרה הזאת. אחר כך אפשר לראות את זה גם מבחינה אחרת. אפשר לראות את זה גם אצל הגברים. איך נגזר... על הצד של הגברים, כל פעם לעבור ניסיונות של ירידות אל תוך מציאות של לא טוב ומשם מתגלה גודל, גודל נשמות ישראל. לדוגמה, לדוגמה, יוסף הצדיק, יוסף הצדיק נמכר לעבד בגיל 17, כולנו יודעים, מכירים את הסיפור שהיה צריך לעבור שנה של כאלה ניסיונות וכאלה התמודדויות. רבי נחמן אומר שלא היה ניסיונות של פיתויים בעולם כל כך קשים כמו שהיה לה יוסף הצדיק בבית פוטיפר, בשנה שהיה בבית פוטיפר ואחר כך הוא נמכר להיות בבית האסורים, 12 שנה בבית האסורים ודווקא מתוך הירידה הגדולה הזאת מתוך הירידה הגדולה הזאתי מתברר גודל עניינו של יוסף הצדיק עכשיו אנחנו נתבונן קצת באמת מדוע המלך התרגז אמרנו, רק נתנו כמה דוגמאות לראות איך באמת הדבר קורה זה קורה המלך גזר על הבת מלך, זה על כלל נשמות ישראל, כלל נשמות ישראל יורדים אל הלא טוב, כל אחד, לכל אדם. כתוב <coughs> בספרי המקובלים שלכל אדם יש את הגזרה, המהלך הפרטי שלו, שהוא צריך לרדת אל הלא טוב. אנחנו ודאי צריכים להשתדל בכל כוחותינו לתקן את זה, אבל לרדת אנחנו חייבים לרדת. יתר על כן, <coughs> רבי נתן שכתב פירושים על הסיפורי מעשיות, אז הוא אומר, עצם, עצם העובדה שהנשמה באה לעולם הזה, הנשמה, בעצם ירידת הנשמה לעולם הזה זה כבר ירידה למקום שלא טוב. הנשמה, כל נשמה של אדם יהודי לפני שהיא באה לעולם, היא נמצאת במקומות כל כך רוחניים, כל כך נפלאים, כל כך קדושים וטהורים. עצם העובדה שאנחנו באים לעולם הזה כבר באנו למציאות שלא טוב. הנשמה מתלבשת בגוף, אז מיד היא כבר מתלבשת. כמו שרבינו הרי מסביר שהנשמה, אנחנו אומרים את זה בבוקר, היא טהורה, היא קדושה לגמרי. אבל התלבשה בנפש בהמית, נפש בהמית זה כל תאוות העולם הזה, זה כבר ירידה ואחר כך במשך החיים שלנו עוד, כל אחד עובר לפי הגזרה של המלך שאל אותו ויקח אותך אז אומר רבנו אריה הקדוש, שהגזרה הזאת הולכת על כל יהודי ויהודי באופן פרטי, על כל אחד נקבע המהלך שהוא צריך לעבור ואז מתעוררת השאלה, באמת, מדוע הקדוש ברוך הוא עשה זאת? מדוע הקדוש ברוך הוא גזר כזאת גזרה? הרי אנחנו יודעים אנחנו יודעים, יש לנו יסוד שהרמח"ל מאוד מעריך בספרים, ש... בספרים שלו את היסוד הזה הקדוש ברוך הוא הוא הטוב השלם מה תכונת טוב? אנחנו אומרים על מישהו שהוא טוב, מהי תכונתו? תכונת הטוב זה להיטיב לאחרים יש תכונות שאדם יכול, אנחנו יכולים להסביר אותן, להגדיר אותן בין האדם לבין עצמו אדם חכם הוא חכם לעצמו הוא לא בהכרח חייב לגלות או לספר את חוכמתו לאחרים, הוא יכול להיות חכם לעצמו. המושג טוב זה רק מתייחס לאחרים, רק כמה שאדם מיטיב עם אחרים, לפי זה מתגלה ומתבטא מידת הטוב שלו. כי אם הוא לא פועל טוב לאחרים, אז במה הוא טוב? זה הטוב זה בפעולה שלו לאחרים. אז אומר הרמח"ל, הקב"ה זה הטוב השלם, והטוב השלם, בוודאי שכל מעשיו זה רק להיטיב איתנו. אם כל מעשיו של, של הקב"ה זה רק להיטיב איתנו, מדוע הוא גוזר שהלא טוב ייקח אותך? לכאורה זה בדיוק הפוך, זה בדיוק הפוך מטבעו של הטוב, לגזור עלינו כזאת גזירה ואנחנו רואים בדור שלנו, אנחנו רואים כמה תלאות, כמה איסורים, אנחנו כל כך עוברים, בפרט של ערב הגאולה, לפני הגאולה, כל כך הרבה ניסיונות וקשיים, כל, כל אחד עובר, אין, אין משפחה, כמעט אין יהודי שלא עובר היום, אין ספור ניסיונות וקשיים והתמודדויות, שכל זה כלול בגזרה של המלך שהלא טוב ייקח אותך. מדוע זה? אומרים, כבר חז"ל מגלים לנו את היסוד הזה. <חזל>, חז"ל כבר מגלים לנו את היסוד הזה שאנחנו יכולים להבין אותו בצורה חלקית ועל מה שאנחנו לא מבינים אז אנחנו צריכים להתחזק באמונה. חז"ל אומרים שבאמת רצונו של הקדוש ברוך הוא להיטיב איתנו את ההטבה השלמה שאין יותר שלמות ממנה והקדוש ברוך הוא ידע שכדי להטיב איתנו את ההטבה השלמה, אחרי שאנחנו נעבור את כל תלאות העולם הזה, שיש להם קץ, קץ שם לחושך, זה פסוק בספר איוב, שזה הכל ייגמר. אבל כשזה ייגמר, יתברר שכל הצער והאיסורים והניסיונות והקשיים והמשברים שאנחנו התמודדנו ועברנו איתם, בעולם הזה יתברר שאז, שהוא ייתן לנו את ההטבה שלו, ההטבה שלו תהיה הרבה הרבה יותר שלמה. שזה יהיה בבחינת של לקבל שכר. כשאדם מקבל שכר על מעשיו, התענוג של הנשמה היא הרבה הרבה יותר גדולה ממה שהיה אם אילו לא היינו עוברים את כל זה. הקדוש ברוך הוא יכל לתת לנו את הטוב השלם גם בלי שנעבור את כל מה שאנחנו עוברים. אין שום דבר שנבצר מהקדוש ברוך הוא, מה שהוא רוצה הוא יכול לעשות. הוא יכל להוליד את כולנו, לברוא את כולנו, ישר בגן עדן. וישר לקבל את כל הטובות ואת כל התענוגים כמו שכתוב על העתיד לבוא אז תתנהג על השם וקיבטיך על במטה הארץ. כאילו ברוך הוא כבר יכול לתת לנו את זה ברגע הבריאה בלי שום מציאות של הרע אבל חז"ל מגלים לנו את המושג הזה שנקרא נעמה דחיסופה שהתענוג שה <שבח> והשכר שיהיה לעתיד לבוא מכיוון שהוא יבוא אדרבה דווקא מתוך המשברים מתוך ההתמודדויות של העולם הזה אז השלמות של התענוג יהיה הרבה הרבה יותר גדולה ושלמה ממה שהיה אילו לא היינו עוברים את כל זה. ואם אנחנו מדברים על מציאות, כשאנחנו קצת מתבוננים בזה, כשאנחנו מדברים על מציאות של, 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 של אין סוף, של נצח נצחים, אז, אז, אז אומרים חז"ל, באמת זה שווה לנו לעבור את כל המשברים והגלים של העולם הזה בשביל להגיע לכזאת אי שלמות. והיום קשה לנו להשיג את זה, קשה לנו להרגיש את הדברים, כשאנחנו נמצאים בתוך עולם התלאות, דוד המלך אומר כל משבריך וגליך עליי עברו, אבל, לכן קשה לנו לקבל את זה, להפנים את זה בתוכנו, אבל לעתיד לבוא, מה אנחנו נגיד לעתיד לבוא? כל יהודי, אומר אחד מגדולי המקובלים, הרב אלישיב זצ"ל, הסבא של הרב אלישיב, הפוסק הגדול, היה גדול המקובלים האשכנזים לפני כמאה חמישים שנה, הוא אומר, והוא פליאה עצומה שמתוך כל משברי וניסיונות וקשיי העולם הזה, דווקא מתוך זה יצמח הנצח של עם ישראל, הנצחיות של עם ישראל והתענוג השלם והנצחי של עם ישראל. זה בקצרה להסביר מדוע המלך גזר על הלא טוב, שהלא טוב ייקח אותך. לכן אנחנו צריכים דבר ראשון לדעת, אמנם אנחנו מתמודדים עם דברים מאוד לא פשוטים, עם קשים בעולם הזה, אבל בוודאי מכל קושי ומכל מעבר ומכל ניסיון שאנחנו עוברים, בוודאי אין סוף טובות יצמחו מזה ועל זה אנחנו נראה לעתיד לבוא ואז מה נגיד? כשנראה את זה מה נגיד? מה נגיד? אז חז"ל תיקנו לנו בשחרית של שבת להגיד תפילה שתהיה לעתיד לבוא שמה? ואילו פינו מלא שירה קיים ולשוננו רינה כהמון גלב אין אנחנו מספיקים להודות ולהלל ולשבח אנחנו לא נוכל להספיק להגיד תודה כשאנחנו, מרוב הכרת הטוב שתהיה לנו לעתיד לבוא שנראה את גודל החסדים שנעשים דווקא מתוך עומק הירידות שלנו עכשיו נתבונן בעוד רובד של הדברים, בעוד רובד של הדברים. אמרנו שיש, שעם ישראל צריך לעבור את המציאות של, של הלא טוב בכל מיני בחינות. יש, בכלליות אנחנו יכולים לחלק את המציאות של המעבר ללא, ללא טוב בשתי בחינות כלליות. זה הרבה פרטיות אבל בשתי בחינות כלליות. בחינה אחת זה כשחס ושלום עם ישראל או האדם היהודי עוברים מציאות של איסורים, כפשוטו, איסורים. איסורים, לא חסר דרכים להעביר אותנו איסורים. זה יכול להיות מלחמות, זה יכול להיות רעב, כל מיני קשיים של איסורים. זה צד אחד של ירידה אל הלא טוב. צד שני של ירידה אל הלא טוב זה לרדת, כפשוטו, למקומות לא טובים. למקומות של תאוות, למקומות של עבירות, למקומות של קלקולים. שחייבים לרדת אל המקומות האלה, מדוע? כי גם את זה צריך לתקן, גם את המקומות האלה צריך לתקן. וזה וזה קצת להבין בעומק הדבר, להבין בעומק הדבר תמיהה שבפשטות אנחנו תמהים מאוד. <coughs> חז"ל מגלים לנו מי זה החכם מכל האדם, מי זה החכם מכל האדם? <coughs> הכתוב <coughs> בפסוק ותרב חוכמת שלמה מכל בני קדם, לכן שלמה זכה למעלה להיות החכם מכל אדם. בנבואה משה רבנו יותר גדול ממנו, אבל בחוכמה שלמה יותר גדול. יש בחינה של נבואה, יש בחינה של חוכמה. הגמרא במסכת בבא בתרא מחלקת, זה שתי בחינות. בנבואה שלמה המלך חכם כל כך גדול. כל חוכמת הבריאה, כל סודות הבריאה, כל הנהגת הבריאה, הכל הכל שלמה המלך ידע. והנה התורה אוסרת על מלך לשאת יותר משמונה עשרה נשים. שלמה המלך החכם מכל אדם מה לא לעשות עכשיו כזה מין מעשה שטות כזה לקחת 999 נשים ועוד גויות שהוא גייר אותן מה, מה שלמה המלך היה צריך את כל המהלך הזה? חסר היה לו? מה, ב-18 נשים מישהו חושב ששלמה המלך לא היה, לא היה מסתפק? זה, ודאי שהוא היה מסתפק בזה בפרט כמו שהרמב״ם אומר ככל שחוכמת האדם גדלה כך הוא פחות צריך את תאוות העולם הזה אז מה היה צריך שלמה המלך 999 נשים? ורובם היו בכלל גויות, הוא גייר אותם, מי, מי צריך, מה הוא היה את זה? ועל זה כתוב, ועל זה כתוב, ולעת זקנותו עטו נשב את לבבו. חז"ל אומרים, מה זה עטו את נשב לבבו, את לבבו? הוא כמובן לא עשה שום דבר כנגד התורה, חוץ מזה שהוא נשא אה, יותר נשים, אבל הם עבדו עבודה זרה והוא לא מיכה בידם, ועל זה כתוב שזה נקרא שהם עטו את לבבו, בזה שהוא לא מיכה בידם. שואלים בספרים, בספרים של קצת יותר פנימיות התורה מה ראה שלמה לשטות זאת מה הוא רצה וכתוב במדרש רבה כתוב אילו שלמה ידע שיהיה כתוב עליו הפסוק הזה ולעת זקנותו יטון עכשיו את לבבו היה מעדיף שלמה המלך להיות כל ימי חייו גורף ביבים הוא היה מוותר על המלוכה היה רוצה להיות גורף ביבים ככה אומרים חז"ל ב, במדרש מה ראה שלמה לעניין הזה אומר, אומר רבנו אריה הקדוש שבאמת צריך לדעת שלשלמה המלך הייתה כוונה עמוקה מאוד מאוד בדבר הזה וחס ושלום לא לחשוב שזה איזשהו שטות והבל שהייתה אצל שלמה המלך כי הוא לא היה שייך בכלל לניסיונות מהסוג הזה, להכחה מכל אדם. מה ראה שלמה המלך? שלמה המלך הרי הוא ידע שהעולם יגיע לתיקון על ידי משיח בן דוד. עכשיו שלמה המלך בעצמו מי יותר ראוי ממנו להיות משיח בן דוד, הוא גם ביולוגית בן דוד, גם ביולוגית הוא נקרא בן דוד, וגם הוא זה, בתקופתו, אומר הזוהר הקדוש, כל העולם היה מוכן לקראת גילוי, גילו, גילו, גילוי הגאולה. הזוהר הקדוש אומר שלא הייתה תקופה מעולם בעם ישראל, אפילו לא במדבר עם משה רבנו, אפילו לא במתן תורה, שכל כך העולם היה מוכן לקראת גאולה ותיקון, כפי שהיה בזמן שלמה המלך. שלמה המלך ראה בחוכמתו שכל העולמות, וכל הבריאה כולה מוכנה כבר לתיקון השלם, לביאת משיח צדקנו, והוא בעצמו צריך להיות, לגלות את, ה את, ה את, ה את הגאולה השלמה. אבל שלמה המלך גם ראה מה מעכב את הגאולה. יש עוד דבר אחד שמעכב את הגאולה, ומהו עיכוב הגאולה? יש, זה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא ניצוצות קדושה, נשמות קדושות שעדיין לא הגיעו לתיקונם, ושלמה המלך היה כל כך חכם, הוא גם ראה איך לתקן את הניצוצות האלה. איך לתקן את זה? איך, אותו חלק שחסר לתיקון הבריאה, איך לתקן את זה? על ידי שהוא יישא נשים נוכריות והוא יגייר אותן על ידי החתונה הזאתי, על ידי זה הוא מעלה מבין אומות העולם את כל הניצוצות הקדושה, הוא מביא אותן לתוך הקדושה ואז למעשה הוא משלים את כל תיקון העולם. וזו הייתה כוונתו של שלמה המלך. שלמה המלך כיוון בכל זה אך ורק לדבר אחד, תקן את העולם. ומה אומרים, חז... אומרים חזל על זה? אין ניצה ואין תמונה כנגד השם. אתה מכוון את כל הכוונות הראויות לשם שמיים. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, מלך לא יישא יותר משמונה עשרה נשים. אל תהיה חכם יותר מהקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא יודע שצריך לתקן את העולם. גם הקדוש ברוך הוא יודע על הניצוצות האלה שעדיין חסרים. מה שאתה יודע, גם הקדוש ברוך הוא יודע. הוא אסר עליך להסיט יותר משמונה עשרה נשים. לא תוכל להיות יותר חכם ממצוות השם. לכן אמר שלמה המלך, על זה הוא אמר, זה אחד משני הדברים שהוא אמר, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. רציתי להיות חכם בתיקון העולם, ברצונות, רק ברצונות טובים, ועכשיו אני רואה, השגתי שהתכלית בדרך התיקון הרבה יותר רחוקה ממני. שלמה המלך טעה בזה, הוא טעה בזה. עכשיו בואו נתבונן קצת, בואו נתבונן קצת בטעות של שלמה המלך. הרי שלמה המלך ראה דבר נכון, יש ניצוצות קדושה אצל הגויים, צריך להחזיר אותם לעם ישראל, הדרך של, שהוא ראה היא גם דרך נכונה, על ידי שיגיירו גויות, על ידי שהתחתנו איתם, על ידי שיולידו איתם ילדים, כל זה באמת יביא את, את גאולת העולם. אם כך, מה, איפה הייתה הטעות שלו? אז אמרנו שהטעות שלו הייתה בזה שהוא עבר על מצוות השם, שהקדוש ברוך הוא הגבילו את מספר הנשים. מסביר, אחד מגדולי החסידות, רבי צדוק הכהן מלובלין, מסביר בזה יסוד מאוד מאוד גדול. אומר רבי צדוק, באמת, כדי לתקן את המקום הזה שרצה שלמה המלך לתקן, באמת צריך לרדת למקומות מאוד מאוד לא טובים. באמת צריך לרדת לבחינת תאוות גדולות מאוד של העולם הזה. צריך לרדת גם למציאות של עבירות בעולם הזה. ורק על ידי זה באמת אפשר לתקן את העולם, רק על ידי הירידה הזאתי. אבל איפה הייתה טעות של שלמה המלך? אומר רבי צדוק, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אתה יודע את כל המהלך הזה? אתה רואה, אתה מבין ומשיג בכל החוכמה הזאת? אם כך, אסור לך לעשות את זה. אז יש לקדוש ברוך הוא אנשים אחרים שיעשו את העבודה הזאתי. התנאי של לעשות את העבודה הזאתי, זה צריך להיות שזה יהיה באונס גמור. באונס גמור. הקדוש ברוך הוא ישלח נשמות, הקדוש ברוך הוא יש לו את הנשמות שלו, יש לו את מי שהוא בחר שיעשו את העבודה הזאת, אבל הנשמות האלה שיעשו את העבודה שרצה לעשות שלמה המלך, הם יעשו את זה, הם לא ידעו שהם עושים עבודה כזאת. הם יחשבו, הם יטעו, הם יהיו אנוסים לגמרי, הם בכלל לא ידעו שיש פה עניינים של קדושה, בכלל עניינים של תיקון, תיכף אנחנו נראה באיזה דרך הקדוש ברוך הוא עושה את זה, ובעיתו ובזמנו הקדוש ברוך הוא יעזור להם לעלות מהמקומות האלה. אומר רבי צדוק, שמה שכתוב, שהיה מעדיף להיות שלמה המלך גורף ביבים, מה הוא התכוון? מה עומק דברי חז"ל, שהוא אמר שהוא יהיה גורף ביבים? שלקדוש ברוך הוא יש דור שנקרא הדור של גורפי ביבים. הם ירדו לביבים, זה נקרא, כל המקומות האלה נקראים בחינת, בלשון משל, ביבים, שמשם צריך לעלות את כל היהלומים, שזה כל הנשמות הקדושות, כל הניצוצות הקדושות שנפלו לביבים, יהיו נשמות שירדו לביבים. זה מה שהוא רצה, הוא אמר, הייתי מעדיף להיות גורף ביבים. טעיתי, עשיתי את העבודה של גורף ביבים. אני כמלך, אסור לי לעשות את העבודה הזאת. מי עושה את העבודה של הגורף ביבים? מי עושה, מי, מי אלה הגורפי ביבים? <ח> אומר רבי צדוק, הדור שלנו. הדור האחרון, זה הדור של הגורפי ביבים. עכשיו ברוך הוא, מה עשה? הרי אין עוד מלבדו. וכל מהלכי ותיקוני העולם, זה הכל רצונו של הקדוש ברוך הוא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא עשה דור של השכלה. דור של ציונות, מההתחלה זה התחיל, תהיה יהודי בביתך, בואי בצדך. לאט לאט אנחנו יודעים שהיצר הרע הוא חכם, והנחש ערום מכל חיית השדה, בעצם עד, ברוך השם, עכשיו אנחנו רואים שינוי מאוד גדול, אבל עד לפני 20-30 שנה, רוב עם ישראל, 70-80% אחוז מעם ישראל, לא שומר תורה ומצוות, אבל לא רק שלא שומר תורה ומצוות, לא יודעים בכלל מושגים הבסיסיים ביותר ביהדות. מעולם לא היה כזה מציאות, כל ההיסטוריה של עם ישראל, שיותר מ-70 אחוז, אני זוכר שקראתי לפני 30 שנה בערך מחקר שעשו, סטטיסטיקה, שאלו תלמידי תיכון בתל אביב, בבתי ספר בתל אביב, שאלו אותם מה זה שולחן ערוך, מה הייתה התשובה של יותר מ-60 או 70 אחוז ענו, שולחן ערוך, מסעדה בתל אביב, אחת המסעדות הכי טובות בתל אביב, שולחן ערוך, זה מתאים, זה שם של מסעדה, זה מתאים להיות מסעדה, השולחן ערוך. שני לוחות הברית, אז, אז כל אחד כבר המציא אה, אה, איזושהי אמצעה בדבר הזה. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, למעשה מי שנולד בדור הזה, מי שנולד לתוך מציאות כזאת, וכי אפשר לתבוע ממנו משהו? ידוע כבר, החזון איש פסק, שכל הדור שלנו זה תינוקות שנשבו, לא, לא רק זה, הרב עובדיה יוסף מביא ביביע עומר, כמדומני זה בכרך ט', הוא מביא 15 פוסקים בדורות האחרונים שפסקו שכל הדור זה דו, תינוקות שנשבו. אדם שנולד במציאות כזאת, איך, איך הוא לא יהיה תינוק שנשבע? הוא בוודאי, הוא בוודאי שהוא תינוק שנשבע. אדם שנולד במציאות כזאת. בגיל שלוש חיברו אותו ל, ל, לכבלים, שיראה שם כל מיני צבעים קופצים במסך, מכיוון שזו משפחה אינטליגנטית ומתפתחת, אז בגיל שמונה חיברו אותו לאינטרנט, בגיל עשר כבר לא היה איזה היכל של טומאה שהוא לא ביקר שמה. בטיולים, במסעות שהוא עשה בתוך, ה, בתוך האתרים. זה, על זה כתוב, על זה, הרי היום בדור שלנו אנחנו יכולים לפרש משהו שרש"י לא ידע לפרש. כתוב בפרשת חוקת, עוד מעט נגיע לזה, כתוב, ויבוא ישראל דרך האתרים, וישמע הכנעני מלך ארד, ויצא לקראתו למלחמה, וישב ממנו שבי. אז החז"ל אומרים, מי זה הכנעני מלך ארד? חז"ל אומרים, הכנעני מלך ארד זה עמלק, עמלק. תחפש לכנעני. אז רש"י אומר, המילה אתרים, לא ידעתי מהי, לא ידעתי. אז, אז אנחנו צריכים להגיד, לכתוב הגעה על רש"י. רש"י לא ידע מה זה אתרים, בדור שלנו אנחנו כבר יודעים מה זה אתרים. וישמע כנעני מלך ארד, כשהעמלק שומע שאנחנו באים לטייל דרך האתרים, מיד ויצא לקראתנו למלחמה. זה מלחמת עמלק, לכן האתרים זה מלחמת עמלק. אז זה דור שלם, הקדוש ברוך הוא, הוליד דור שלם של תינוקות שנשבו. וברגע שיש, אנחנו יודעים שהקדושה נעלמת בעם ישראל, זה לעומת זה עשה אלוקים. יש עשר דיברות. ברגע שירדו עשר דיברות בהר סיני לעם ישראל, אנוכי השם אלוקיך וכולי, וכו, מיד כנגד זה ירדו עשר דיברות של הצד השני. כל דבר יש, זה לעומת זה עשה אלוקים. מה כתוב בעשר דיברות של הצד השני? שכל אדם אומר, אנוכי השם אלוקיי. ולא תרצח, כן תרצח. לא תנף, כן תנף. לא תגנוב, כן תגנוב. ו... רואים לא תחמוד, כן תחמוד, אז אנחנו רואים איך שירדה תרבות שלמה של גאווה, שזה בדיוק אנוכי השם אלוקיי, זה הגאווה, הכבוד, תאוות ממון, זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה התאוות ממון, הכעסים וההקפדות זה כן תרצח, כי השורש של הרציחה זה הכעס, ההקפדה, הניאוף, אני חושב שלא צריך להגיד שום דבר על זה, וכל, וכ... על, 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 לא תחמוד, כמה שחומדים את, ה, את הרכוש של השני. זה עשר דיברות שיצאו כנגד זה. דור שלם ירד. ירד, לאן הוא ירד הדור הזה? לביבים. זה, זה הגורפי ביבים שחז"ל מדברים במדרש. ירד לביבים. כל אחד עשה מסע. כל אחד עבר עליו מה שעבר עליו. אומר <עוד> רבי צדוק הכהן מלובלין. אומר יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. אומר. אומר רבי צדוק. הקדוש ברוך הוא הוריד כל אחד למקום. כל מה שעבר על כל אחד מאיתנו זה הכל היה בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. שום דבר שעשינו, תינוק שנשבע, פירוש, משמעות הדבר, אומר רבי צדוק, זה לגמרי מעשה השם. לא עשית שום דבר בהחלטתך. זה הכל הקדוש ברוך הוא שלח אותך לכל מיני מקומות, כל מיני מצויות. איך אפשר לדעת את זה? אומר רבי צדוק, אם האדם מתעורר בתשובה לחזור לקדוש ברוך הוא, אומר בספר שנקרא צדקת הצדיק, זה מגלה למפריע שכל מה שעבר עליך זה הכל היה הרצון של הקדוש ברוך הוא. ולמה הקדוש ברוך הוא יוצא את הדברים האלה? למה שהקדוש ברוך הוא יוצא את זה? אומר רבי צדוק, זה הסוד של הטעות של שלמה המלך. שלמה המלך שהיה חכם מכל אדם, רצה להביא מהביבים, רצה להביא את כל היהלומים, את כל הניצוצות, כל הנשמות הקדושה, רצה להביא את זה מהביבים. מה הייתה הטעות שלו? הוא ראה הכל אמת, אבל הטעות שלו הייתה, אתה מבין, אתה חכם. ואתה רואה את כל סוד הירידות, לכן לך אסור לעשות את זה. מי צריך לעשות את זה? מישהו שלא מבין כלום. שהוא חושב שזה מצווה גדולה. היה מנפ... לפני כמה... כמה שבוע דיברתי עם איזה יהודי, אז הוא אמר לי, תשמע, אני גדלתי על ברכי תרבות שלמה, שתכלית בריאת העולם זה המסיבה של ליל שישי. ליל שישי, הוא אומר, היה לנו מסיבות ושכללנו את זה, אחר כך הוא הלך וסיפר לי, הלך למסיבות טבע בהודו, יומיים, שלושה. במסיבות האלה הם עלו לעולמות, יש... עלו לעולם היצירה, עולם הבריאה, לעולם האצילות, זה תלוי לפי ה... תלוי לפי מה שהכינו בפתח של המסיבה. אם זה רק עשבים, אז עולים רק לעולם אחד, לעולם היצירה. יש כדורים שעולים לעולם הבריאה. אמר לי, יש פטריות שעולים ממש לשורש כל העולמות. <laughs> היהודי הזה, האדם יקר מאוד. אז הוא סיפר לי, הוא אומר לי, בוא תראה, אני רוצה לספר לך... איפה התחלתי לערער בתשובה? אומר לי, היה מסיבה, נדמה לי זה היה בצפון הודו באיזה יער, הוא אומר לי, זה יער, משהו כמו יער קסמים כזה, הכל שם זה, מסיבה, זה, אבל הוא אמר לי, זה מסיבה לא רגילה. מסיבה לא רגילה, זה היה חמישה ימים, היה שם את כל ה... אפשרויות לעלות לכל העולמות. איזה עולם שאתה רוצה לעלות היה במסיבה הזאת. הוא בא, לי, בלילה השני, אומר בארבע לפנות בוקר, אנחנו כבר שלושים ושש שעות, כמעט ארבעים ושמונה שעות, כבר נמצאים בתוך המסיבה. אומר, שמה, בג'ונגלים שמה, ניגשת אליי בחורה, בחורה ישראלית, הוא מכיר אותה. אומר, בארבע לפנות בוקר, היא באה ואומרת לי, מסתכלת עליי, ככה הוא מספר לי, במבט נוקב, אומרת לי, אני יודעת מה התיקון שלך. הוא אומר, הפלא הגדול, שאני הרגשתי באותו רגע שהיא באמת יודעת מה התיקון שלי. <laughs> זה, <laughs> זה, זה פליאה מה שהיא אמרה וזה פליאה מה שהוא הרגיש. <laughs> זה הכל פליאה. אז, אז הוא שתק, הוא הקשיב, מתבטל, הוא, הוא בא לשמוע עכשיו את התיקון שלו, הוא נמצא עם אחד מהצדיקים הכי גדולים בדור, עכשיו הוא בא להגיד לו את התיקון שלו, הבעל שם טוב, הוא, בא, הוא נמצא איתו. אומר, אומר, היא אמרה לי, התיקון שלך זה כל יום להניח תפילין. הוא מספר לי ככה, הוא אומר לי, מאותו יום אני כל יום אניח תפילין, <אנ> אני יודע, זה התיקון שלי. <laughs> ברוך השם, היום כבר יש לו, הוא איש עסקים, אבל יש לו קביעות של כ... כמה שעות כל יום ללמוד גמרא, הלכה, וליקוטי ל... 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 מוהר"ן. <coughs> אז ה זה, זה מה שרבי צדוק אומר. רבי צדוק אומר, הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו למקומות האלה. את הדור שלנו הוא הוריד, הוריד למקומות האלה. ברגע שאנחנו חוזרים בתשובה, ברגע שאנחנו מחפשים את הדרכים להתקרב לקדוש ברוך הוא, עצם הדרך של ההתקרבות לקדוש ברוך הוא, מה אנחנו פועלים בעצם בדבר הזה? זה ההתקרבות. האדם הולך בתמימות, בפשיטות, משתדל להתחזק. בכל אחד לפי הכלים, היכולות שלו, המקום שבו הוא נמצא. עצם ההתקרבות לקדוש ברוך הוא, לתורה, למצוות, מה היא פועלת? אומר רבי צדוק, איפה שהיית, שם את אותו מקום אתה מתקן. כשאתה עולה, אתה מתקן את אותו מקום. אנחנו לא מבינים בזה, אנחנו לא משיגים בזה. אבל החוויות והמציאות, המציאויות שכל אחד מאיתנו עבר, זה נשאר כרושם עמוק מאוד בנפש שלנו. והרשמים האלה, שנחקקו אצלנו בנפש הם עצמם, הם עצמם הניצוצות קדושה שאנחנו צריכים לעלות אל הקדושה ולהחזיר אותם לתוך עולם התורה ואז מה שאיפה שהיינו אנחנו מתחילים לקדש את זה, מתחילים להעלות את זה מחזירים את זה לעולם הקדושה ועיקר, העיקר שלמות, שלמות התורה ושלמות הגאולה, ההכנה לקראת הגאולה זה על ידי הבחינה הזאת. אבל ניתן דוגמה, ניתן דוגמה לדבר איך זה מתקיים, באיזה אופן זה מתקיים. את הפירוש הזה שנגיד עכשיו אומר רבנו עובדיה מברטנורה שהוא ידוע כאחד מגדולי מפרשי המשנה אבל לא יודעים שהרב מברטנורה הוא גם היה מקובל מאוד מאוד גדול ויש לו פירושים מאוד מעניינים על דרך הקבלה והחסידות. יש לרבנו עובדיה מברטנורה פירוש <coughs> על מגילת רות. פירוש נפלא מאוד מאוד מיוחד על מגילת רות והוא שואל שאלה, שואל שאלה במגילת רות. הוא אומר, בשעה שרות הגיעה לארץ ישראל עם נעמי, נעמי שלחה אותה לשדה, ללקוט שיבולים, כדרך העניים, ללקוט שיבולים בשדה של בועז. היא אמרה, בועז הוא קרוב משפחה שלנו, אולי יהיה ישועה דרכו, כמו שבאמת היה. כשבועז ראה את רות, הוא ראה שהיא צדיקה מאוד גדולה. אור החיים הקדוש שואל, קודם כל, בועז היה מנהיג הדור. איך בועז, עכשיו מה, בועז הולך ומסתכל בעניות, בנשים שמלקטות את השיבולים? זה א', שאלה ראשונה. שואל אור החיים הקדוש, עוד שאלה, מאיפה הוא ידע גם שהיא צדיקה כזאת היא גדולה? אומר אור החיים הקדוש, תירוץ מופלא מאוד. אומר, מאיפה בועז ידע שרות היא צדיקה מאוד גדולה? שזה שהוא ראה אותה, אומר אור החיים הקדוש, משמיים סובבו שהוא יראה אותה. זה משמיים, כביכול במקרה. במקרה זה רק השם. אז השם סובב שהוא יראה אותה. אבל כשבשעה שהוא ראה אותה, בועז, אומר אור החיים הקדוש, הוא ראה שאין לו שום ערעורה. הוא אומר, אם לי אין שום ערעורה, סימן שהאישה הזאת נקייה לגמרי מכל מחשבות לא טובות. מזה הוא ידע שהיא צדיקה מאוד גדולה. לכן הוא קרא לה, קרא לה בועז, ואמר לרות, רות, את, אל תלכי ללקט אחרי הנערים, לא מתאים לך. אני רואה, את נשמה קדושה מאוד, אל תלכי עם, כדרך העניים והעניות. אני אדאג לפרנסתך. בועז אמר אני אדאג לפרנסתך ולפרנסת נעמי ואז כתוב שהוא אמר כתוב הוא לקח שישה שעורים ויאמר לה והייתן לה שישה שעורים נתן לה שישה שעורים כל המפרשים שואלים שואלים שאלה אתה אומר לרות שאתה תדאג לה אז מה אתה נותן לה? שישה שעורים? מה שישה שעורים? מה יכולה לעשות עם שישה שעורים? רבע רבע רוג עלך? מה יכולה לעשות עם זה? מה אפשר לעשות עם שישה שעורים? אז כולם שואלים את השאלה מה... אתה הבטחת לרות שאתה תדאג לה, איזה מין דאגה זאת לתת לה שישה שעורים? יש יש כמה וכמה תירוצים בזה. את השאלה הזאת שואל גם הרב מברטינורה. אומר הרב מברטינורה, תירוץ מאוד עמוק על פי הפנימיות, על פי עומק הדבר. אומר שבועז אמר לרות, אמר רות הייתה עכשיו גרת צדק, בעלת תשובה, היא מתקרבת לקדושה. בועז הוא הצדיק. הצדיק רוצה לקרב את נשמות ישראל הוא פותח להם שערים, אחרי כתוב אל תקרא שעורים אלא שערים, הוא פתח לה שישה שערים בקדושה. אומר, אומר, או אה, אה, מסביר הרמי ברטנורה, מה זה השישה שערים האלה שהוא פתח לה בקדושה? אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בשבעה מידות, בשבע מידות, בשבע מידות עיקריות, שמה שכתוב בספרים, שזה נקרא חסד גבורה, תפארת נצח עוד יסוד מלכות. המידות האלה הם שערים של השפעות, שהקדוש ברוך הוא משפיע לנשמות ישראל. חסד זה סוג של בחינה של אהבה וכן הלאה, כל מידה זה סוג של השפעה. אומר, אומר הרמי ברטנורה שבועז פתח לרות שישה שערים מתוך השבעה. שער אחד הוא לא פתח לה. איזה שער הוא לא פתח לה? את הגבורה. חסד הוא נתן לה, תפארת, נצח, עוד יסוד מלכות, את הגבורה הוא לא נתן לה. שואל הרמי ברטנורה אם בועז כבר מכניס אותה ופותח לה, למה הוא לא פתח לה גם את שער הגבורה? אומר רמי ברטנורה, בועז לא היה צריך לפתוח לרות את שער, הגדוש, את שער הגבורה. מדוע? כי כבר היה לה את שער הגבורה. הוא ומסביר הרמי ברטנורה יסוד מאוד עמוק. הוא אומר, הרי היא גירה צדק ממואב. איזה, איזה, מין, איזה מין עם, איזה מין מציאות היו המואבים? אומר הרמי ברטנורה, המואבים היו עם עזי נפש. הזות של קלקול, הזות, רבי נערמה קורא לזה הזות דס, דה סטרא אחא, מלחמות, איפה שאנחנו רואים בהיסטוריה מואב וישראל תמיד זה בעיות, תמיד מלחמות, זה כמו הפלסטינאים מואבים, כנראה שהפלסטינאים זה איזה סוג של גלגול של המואבים, איפה שיש מואב תמיד יש מלחמות עם עם ישראל, הם לא יכולים, זה לא העם שיכול לשבת בשקט, כל הזמן הם מתגרים, מגרים מלחמות המואבים, אומר הרמי ברטנורה מאיפה זה נמשך? שהיה להם גבורות קשות מאוד. למואבים היו גבורות קשות מאוד. רות היא הייתה בת מלך. בגלל שהיא הייתה בת מלך, היא קיבלה מה, מה, מהאבא, מהמלך, היא קיבלה בירושה, בתולדה, בתולדה היא קיבלה תמצית הגבורות של כל האומה. ברגע שרות התגיירה, מה היא עשתה? היא עכשיו התגיירה, הצטרפה לעם ישראל. מה היא עשתה? היא הביאה את כל הגבורות. שהיא קיבלה בנפש שלה, מצעד שהיא נולדה וגדלה במואב, והיה שם הרבה גבורות והיא קיבלה את זה, את זה לתוך עם ישראל. אומר הרב מבת אנורא נורא ואיום, הוא אומר. הוא אומר, וכל מלחמות דוד המלך וכל גבורתו, הכל מכוח מה שהוא קיבל מרות המואבייה. לכן דוד היה כזה גיבור. ולא רק זה, אומר הרב מבת כל מלחמות משיח בן דוד שיעשה בעולם וינצח את האומות, גם זה נמשך מרות המועביה. זה כך מפרש הרמי ברטינורה, עכשיו נתבונן קצת בפירוש שלו, כי יש פה יסוד מאוד מאוד עמוק, רות גדלה במואב, לכן המידות, התכונות של מואב נדבקו בה, איפה שאדם גדל, המקום, הרוחניות של המקום נדבקת באדם, כמו שהרמב״ם אומר, הרמב״ם אומר שטבע האדם, איפה שהוא גדל, המקום מאוד משפיע עליו, החברה, התרבות, החינוך, המשפחה וכן הלאה. ب... אצל רות שהיא כל כך ספגה לתוכה את הגבורות, כשהיא התגיירה היא התחילה לתקן את המידות שלה, הפכו, היא הפ... הייתה אשת חסד אז היא בזה היא תיקנה את הגבורות הפסולות ואז היא הכניסה לעם ישראל גבורות נקיות, גבורות כל כך נקיות, כל כך לשם שמיים הגבורות האלה היו, שעד שה... כדי כך שאומר ארמי ברטנורה מלחמות דוד והמשיח זה בזכות רות המואביה, בזכות מה שרות המואביה הביאה, הביאה לעם ישראל. על הדרך הזאתי נבין קצת מה הבירור של הגורפי ביבים. כל אדם ירד, כל אדם ירד. איפה שאדם היה, איפה שהוא התחנך, איפה שהוא התחנך, המקום נדבק בו. הרוחניות, התכונות, המידות של המקום נדבקו בו. נדבקו בכל אחד מאיתנו דברים לא טובים, אבל בפנימיות, בפנימיות כל התכונות וכל הדברים שנדבקו בנו, הפנימיות שלהם, יש בזה טוב, גנוז, גדול מאוד, כמו שהיה אצל רות. שהגבורות הכי גדולות של הקדושה היו דווקא אצל רות, שספגה את זה ממקום מאוד לא טוב. כך זה גם בימינו, כך גם בימינו. אדם עבר איפה שהוא עבר, עכשיו ברגע שהוא חוזר בתשובה, הוא מתקרב לתורה, הוא מתקרב לתוך הקדושה, מה הוא עושה? הוא מביא את הרוחניות ואת המידות של המקום שבו הוא היה לתוך הקדושה. ובזה הוא משלים את הקדושה את העולם התורה ואת עולם הקדושה, מה שאף אחד לא יכול לעשות את זה. כי כל אחד מאיתנו נשלח למקום הזה באופן מיוחד, באופן מיוחד לדבר הזה. בכל מידה רעה, בכל תאווה מתאוות העולם הזה, בפנימיות שלה יש טוב גדול מאוד גנוז בתוך הדבר הזה. אפילו המידות הכי רעות, הכי מקולקלות, יש בזה טוב מאוד גדול. ברגע שאדם חוזר בתשובה, הוא מביא את זה לתוך הקדושה. והיום אנחנו יכולים לראות אני חושב אין ספור דוגמאות, ברוך השם, כן ירבו אין ספור דוגמאות לדבר הזה. אני אספר עוד סיפור, ישב איתי יהודי, זה היה לפני קצת יותר משנתיים, אז הוא סיפר לי, אני קצת הייתי איתו בדרך התשובה שלו, אז הוא סיפר לי מה, איפה הוא היה, איפה הוא היה לפני שהוא חזר בתשובה. אז לא, לא נתאר את זה בתיאור רחב, זה לא צריך להעריך בזה, אבל אה, היו לו כמה כלי נשק בבית ופעם אחת חיכו לו מחוץ לבית ברכב שלושה אנשים, הוא יצא עם תת מקלע וירה בהם, <laughs> למרבה המזל הוא הרג אותם, רק פצע אותם, ומפה התחיל סיפור התשובה שלו. וכל העולם התחתון רדפו אחריו, חזר בתשובה, אז זה, הבן אדם הזה, הוא כולו היה מלא גבורות, הוא אש של גבורות, אש של גבורות. הוא גדל, איפה שהוא גדל, בשכונה כזאת, בתרבות כזאת, במציאות כזאת. כשהוא חזר בתשובה, אני רוצה לספר לכם, מה שאני מספר לכם זה סיפור אמיתי לגמרי. היום הוא מחזיק, ברוך השם, גם הצליח מבחינה כלכלית, הוא מחזיק את אחד מהבתי כנסת ואחד הכוללים הכי גדולים באזור המרכז. והמלחמות שהוא עשה להחזיק את המקום הזה, זה רק מישהו שיש לו הרבה גבורות יכל ללחם כאלה מלחמות. הוא מחזיק אברכים היום, יש לו במניין בשחרית, יש לו שם קרוב למאה מתפללים כל בוקר, ו... והיה צריך להיות הרבה מלחמות עד שהוא הביא את זה. תמיד כשאני מסתכל עליו אני נזכר בסיפור של רות המואביה. זה רות במהדורה, במהדורה מתקדמת. כשהוא חזר בתחילה, כשהוא חזר בתשובה, אז היה איזה יהודי שמאוד הציק לו. זה היה ניסיון משמיים, מאוד הציק לו. יום אחד הוא בא אליי, הוא שאל אותי שאלה ברצינות. אמר לי, תראה, חזרתי בתשובה, אני מקבל עליי את דרך התורה והמצוות. תראה, בעבר, יהודי כזה שמציק לי, אז אתה יודע מה יש לי, מה היה לי בבית? מטעני חבלה, רימונים, תת מקלע. אני לא רוצה ללכת באמצעים כאלה, כי חזרתי בתשובה. הוא שאל אותי, ברצינות הוא שאל אותי, שאלה הלכתית, זה ההלכות של הדור הזה. הוא אמר, מותר לראות בו באקדח, זה התקדמות, זה התקדמות. עכשיו, אני לא ידעתי מה להגיד לו, למה לא ידעתי, כי באמת אותו אחד, באמת הציק לו. זה אחד משוגע קצת, הציק לו. אז אמרתי לו, תלך לשאול את אחד מהפוסקים הגדולים של הדור. אולי הוא יתיר לך לראות באקדח. הוא הלך לשאול אותו, אז, אז אותו צדיק אמר לו, אל תדאגו, עוד כמה ימים יתאשפז בבית משוגעים אותו, אחד שמציק לך. באמת כך היה, בעוד כמה ימים אחרי זה אשפזו אותו. אז <תאז> הזה, זה דוגמה, זה דוגמה, <תאז> אדם מביא לתוך הקדושה את, ה, את, ה, את מה שדבק בו, אבל ברגע שאדם חוזר בתשובה, אז מתגלה הטוב שהיה בעבר, הטוב שהיה בעבר. עכשיו על פי זה, נראה עוד מקרה אחד, שהזכרנו קודם את המקרה של רחב. רחב, הגמרא במסכת סנהדרין מאוד מפליגה, מאוד מתארת בתיאור נורא ואיום, איפה הייתה רחב כל ה-40 שנה. אמרנו קודם בלשון uh, קצרה, שרחב הייתה, uh, שאין שר ושליט שלא היה בא עליה. זאת אומרת, הייתה, הייתה בשיא אטומה רחב. יש בזה עוד הרבה אריכות בתיאור המקום של רחב, רק אין צורך להאריך בזה. היא הייתה הכי עמוק בתא, בתאווה הידועה, בתאוות ניאוף, רחב. ככה אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. כשרחב <coughs> התגיירה, חזרה בתשובה, אז אנחנו לא יודעים הרבה על חייה עם יהושע בן נון. בזה אין לנו הרבה. אבל על הגלגול שלה כחנה, אנחנו כן יודעים. חנה, מי זאת חנה? חנה זה שלמות התפילה. שלמות התפילה זה אצל חנה. ויש בזה הרבה להעריך שחנה זכתה לתפילה מה רק ש... שרק יחידים בדורות זכו לתפילה כל כך גבוהה כמו שזכתה חנה. מה... מהמקום הכי נמוך למקום הכי גבוה? מה הסוד בזה? אומר רבנו אריה הקדוש, דבר נפלא. התאווה הזאת, מה זה התאווה הזאת? התאווה הזאת, אנחנו רואים, זה... כשאדם חלילה נופל בתאווה הזאת, אז זה דבקות, זה... זה כל ליבו ונפשו בתוך התאווה הזאת. מן הסתם כל אחד בדור שלנו יודע את זה ומכיר את זה וכל אחד בבחינה שלו חווה את זה. זה דבקות בתאווה. זה לא שאדם מתאבל. לפעמים אדם מתאבל איזושהי תאווה, יש לו, הוא רוצה משהו. פה זה לא רוצה משהו. זה כשאדם חלילה נכנס לתוך התאווה הזאת, אז כל, כל כולו בתוך התאווה הזאת. ידוע שיש אנשים כבר לא רואים כלום בעיניים, הם לא, לא יכולים, הם לא מסוגלים להסיח את דעתם. זה נקרא דבקות בתאווה. השורש הפנימי של הדבקות בתאווה, מה זה? זה חנה, חנה מגלה לנו את זה. השורש הפנימי של הדבקות בתאווה הזאתי, זה דבקות בקדוש ברוך הוא. לכן, גם כשאדם נופל לתאוות של העולם הזה, תאוות הגשמיות, ברגע שהוא חוזר בתשובה, ברגע שהוא חוזר בתשובה, אדרבה, מה הוא מגלה ומתקן? הוא מגלה ומתקן למעשה את הטוב הגנוז בכל ירידה בכל קלקול שבו הוא היה. לא היה שום עבירה, שום ירידה, שום קלקול, שאדם ירד, ולא היה בתוך איזה טוב גנוז, וברגע שאדם חוזר בתשובה, מיד החזרה בתשובה מגלה את הטוב הגנוז בתוך הדבר הזה. אז זה, וזה זה העבודה שרצה שלמה המלך לעשות. אבל זו הייתה הטעות של שלמה המלך, וברוך השם, זה מה שאנחנו עושים, הדור שלנו. היום כבר רואים את זה, היום ברוך השם אנחנו רואים שזה, אנחנו לא שמים לב. החז"ל אומרים, משיח בא בהיסח הדעת. מתי יבוא משיח אנחנו לא יודעים. יכול להיות ש... זה יכול להיות עד תוך חמש דקות, נשמע את התקיעה של השופר, נרוץ לירושלים, בעזרת השם בית המקדש, אולי כבר נספיק באחר בבוקר להקריב קורבן תמיד של שחר. אנחנו, אנחנו מאמינים בכל רגע ורגע. אבל אנחנו לא יודעים מתי משיח יבוא, אבל מה שכן אנחנו רואים, חז"ל אומרים לנו, משיח בא בעיסח הדת. מה הכוונה משיח בא בעיסח הדת? הקדוש ברוך הוא מביא ומכין את כל הגאולה בדרכים של עיסח הדת. אף אחד לא שם לב. התקשורת כל היום מדברים על נתניהו, על, על אובמה, על, על כזה מקרה, על כזה מקרה. לפעמים אני אצל משפחה, אני שומע, זה, כל היום מדברים, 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 מדברים. אבל איפה באמת השינוי האמיתי שיש בעם ישראל? לפני, ב לפני בערך 25 שנה התחילו השיחות השלום עם הפלסטינאים. ואם אנחנו קצת, קצת, לחמש שניות. ניישב את הדעת ונראה, בואו נראה כמה התקדמו השיחות, כמה התקדם השלום בינינו ובין הפלסטינאים. 25 שנה, כל המוחות, כל הכסף, כל המאמץ, מסירות נפש, נוסעים בכל העולם, ראשי ממשלות, שרים, כולם כולם מוסרים את הנפש, כמה התקדמנו בשלום? <laughs> במקרה <laughs> הטוב להגיד שלא התקדמנו, <laughs> <laughs> זה אנחנו עוד דנים לקו זכות, <laughs> לא התקדמנו, <laughs> זה עוד בחירת לדון לקו זכות. <laughs> בכל ה-25 שנה, אני רוצה לתאר לכם משהו, זה נקרא יושב בשמיים משחק לאמון. מה הקדוש ברוך הוא עושה? בינתיים מחזיר את עם ישראל בתשובה. מתעסקים עם הפלסטינאים, עם החלליות, עם רוסיה, עם כל מיני, הכל זה דמיון. מה, מה קורה באמת? מה המציאות האמיתית שקורית? ברוך השם, עם ישראל חוזר בתשובה. אנחנו לא יודעים היום עד כמה, עד כמה עוצמתית התשובה. למה? כי זה היסח הדעת, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל בהיסח הדעת. אני רק אספר לפני כמה חודשים ניגשו אליי בחורים בחולון, חולון זה אחד הערים הכי בעייתיות בעולם, זה עיר מאוד מאוד בעייתית, הם לא יודעים, המערכת חינוך שמה, לא יודעים להתמודד עם הבעיות החינוכיות הנוראיות, עם סמים הם התמודדו, עם פשיעה הם התמודדו, הודו התמודדו, אבל עם הבעיות של השני, השנים האחרונות הם לא יכולים להתמודד, מה הבעיות? אחת הבעיות, ניגשו אליי בחורים, סיפור אמיתי, ניגשו אליי בחורים, סערה במשרד החינוך בחולון, מה קרה? באים בחורים בני 16 בחטיבת הביניים בתחילת התיכון הם לא מוכנים להעתיק שיעורים מן הלוח בית ספר חילוני המורים אומרים להם למה? הם אומרים המורה לא מתלבשת בצניעות אנחנו לא מוכנים להעתיק שיעורים מן הלוח <laughs> ילדים <laughs> בני 16 בבית ספר חילוני בחולון לא מוכנים בשום פנים ואופן אנחנו לא נקלקל את הילדים בשביל שיעורי בית הם <laughs> אומרים לי עכשיו <laughs> <השאל, laughs> קצת קצת נכנסנו לתוך עובי הקורה של הבעיה הזאת, המחנכים אומרים, זה לא שמענו אף פעם על כזה דבר, איזה מין שיגעו זה. מילא יבואו, יגידו לנו שיש מסיבות, סמים, זה כבר אנחנו יודעים איך להתמודד. יגיד תלמיד, הוא רוצה לנסוע בחופש הגדול לחודשיים להודו, לאיזה איש המגוע, משהו כזה, <אז מת> זה אנחנו יכולים להבין, יש לנו כבר... יש לנו כבר פסיכולוגים, פסיכיאטרים שמטפלים בנפגעי הודו, בנפגעי מסיבות כאלה, והסוג הזה. אבל, אבל איך מטפלים בכזה דבר? עכשיו הבעיה, בחודשים האחרונה הבעיה מאוד החריפה. הבעיה מאוד החריפה. זה הכל, אני אומר, זה סיפור אמיתי. התחילו לבוא הבחורות בתיכון בלבוש צנוע. זה כבר המורות כבר לא יכולות, המחנכים לה... לא יכולים להבין את זה. בחורות בנות 16 מגיעות בלבוש צנוע. בינתיים, רק אני יכול לספר לכם, יש כבר כמה בתי ספר תיכונים בתל אביב, זה מתפשט, זה, זה, זה ממש בעיה, המשרד החינוך עוד מעט הולך לעשות אה, ישיבה רצינית על זה, מה הולך להיות? כי זה מתחיל להתפשט בכל הבתי ספר התיכונים בארץ, ועוד מעט המורות יהיו חייבות לבוא בלבוש צנוע, התלמידים יגידו, לא מעתיקים שיעורים, לא יוכלו לעשות שום דבר. על כל פנים, יש ברוך השם כבר כמה בתי ספר בתל אביב ובחולון, מי שירצה... אפשר אחר כך להודיע, אם מישהו נקלע ליד הבית ספר בשעות צהריים הוא ומחפש מנחה, יש שם שטיבלח. <laughs> מניינים, לא מניין אחד, מניינים. זה לא, לא לכל, לשמינית יש מניין, לשביעית יש מניין, לשישית יש מניין. <laughs> ברוך השם, מה שאנחנו רואים, שאנחנו מתבוננים, מה איננו רואות. ברוך השם, איננו רואות את ה... זה נקרא משיח בא בהיסח הדעת. שיותר ויותר נשמות ישראל מתעוררות מתעורות, ואנחנו צריכים לדעת, רואים, לפני הגאולה צריך לעבור ניסיונות, קשיים, ברורים מאוד גדולים. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, אמר לי אחד, לפני כמה שבועות אמר לי אחד מהצדיקים הגדולים של הדור. אמר לי בלשון הזאת, הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא רואה שמתעורר מידה דין על עם ישראל, כשהוא רואה את הבעלי תשובה האלה, את הבעלי תשובה האלה, הוא לא יכול לכעוס על עם ישראל. כשהוא רואה בחורים בתיכון, שומרים את ה... לא רוצים להעתיק מהלוח, עושים מניינים בבית ספר, אלוהים, לא, מה הקדוש ברוך הוא אומר? הוא אומר, אני הרי שלחתי אותם לשם. אני שלחתי את הבחורים ואת הבחורות האלה למקומות האלה. עכשיו הם, הם עושים מניינים <laughs> במקום של ההסתרה הכי גדולה. הם רוצים לשמור את העיניים, באים בלבוש צנוע. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה, ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה את הבעלי תשובה, הוא אומר, מיד הוא מתעורר ברחמים עצומים על עם ישראל. אנחנו צריכים לדעת שזה זה הכוח שלנו, הכוח האמיתי של עם ישראל זה ההתחזקות הזאת, ההתחזקות להעיר ולעורר בתוכנו, במשפחה, כמובן, בדרך של נעימות, דרכי הדרכי נועם, היום לא צריך אה, זה, לא צריך, אה, לא צריך להתווכח עם אף אחד, לא צריך לריב עם אף אחד, מדוע? הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר את עם ישראל בחיוך, או כביכול צוחק, זה יש פה בחינה של צחוק, יושב בשמיים משחק למו רק אני אספר את הסיפור האחרון שסיפר לי כוכב, אחר כך ראיתי את זה בעוד כמה פרטים. יש, מן הסתם, כולם יודעים את התוכנית של הטלוויזיה, האח הגדול. התוכנית האח הגדול זה עם הטלוויזיה, זה, זה שידורים מקצת אנשים באמת משוגעים קצת. זה קצת שידורים באמת משוגעים. האח הגדול זה שידורים במחלקה הסגורה. <laughs> <laughs> זה, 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 זה משוגע לעשות כזה דבר. שוגל, בכלל, לחשוב, לקחת אנשים ‫זו התעללות נפשית באנשים, מה שהם עושים, אבל בסדר, הם, ‫הם עושים... הם בלי דעת, הם עושים את זה. אז כוכב סיפר לי, אחר כך בדקנו את זה, ראינו את זה. ישב שם איזה בחור ביטניק, ‫אתם יודעים, הם גם מביאים לשם אנשים בעייתיים, במיוחד, שיש שם בעיות, זה העניין. הביאו שם איזה בחור ביטניק. אז יום אחד לא היה להם מה לעשות שם, בתוכנית הזאת. אז הוא אמר, תשמעו, יש לי איזה ספר, ‫בואו נקרא ביחד את הספר. ‫הוא הציג ספר, מהו, איזה ספר הוא עכשיו הם לא ידעו אפילו מה זה ליקוטי מוהר"ן, שאלו אותו מה זה, הוא מה זה ספר שזה רבה אחד, איזה חסיד, אדמו"ר, כתב לפני 200 שנה, טוב עכשיו הם לא, משעמם להם, הוא התחיל לקרוא להם תורה בליקוטי מוהר"ן, להסתכל בעין טובה בנקודות טובות, לדון לכף זכות כל אדם, כל יהודי לדון אותו לכף זכות, 25 דקות הוא מסר להם שיעור, כולם ראו את זה, את ה-25 דקות האלה, אחרי זה ראיתי את ההמשך, <coughs> באו ואמרו לו טוב, עכשיו הוא כבר הפך להיות הרבה שם. כבר היו להתייעץ איתו. מה הוא אמר עליהם מהעצה? מה הוא אמר עליהם מהעצה? אמר להם, אתם עוברים משברים, אתם עוברים קשיים, מה העצה? הוא אמר, תשמעו, תיקון הכללי. הוא רצה להתחיל איתם לאט לאט. אז אני אומר, ראיתי שידור, איך ברורה יושבת, אומרת לאט לאט, תיקון הכללי, מילה במילה. אז כשראיתי את זה, אמרתי, זה נקרא יושב בשמיים, למו. הם רוצים לעשות את ההסתרה הכי גדולה, הקדוש ברוך הוא אומר, בתוככם, במקום שלכם, אני אעשה את הגילויים הכי גדולים, אתם תשדרו שידורים של, של תורה ואמונה. זה אה? שני מיליון איש, שני מיליון כן, מיליון. <laughs> <laughs> ואף אחד לא, צפ, אחד לא ציפה גם שזה יבוא, אבל זה הדרך, לכן, ברוך השם, יש הרבה רחמים, הרבה חסדים על עם ישראל, אנחנו רק צריכים להסתכל על זה ולהתחזק, להתחזק בזה שבאמת מה שקורה זה המהפכה האמיתית זה לא שלום עם פלסטינאים, לא הטכנולוגיה, כמה אייפונים כבר, עד איזה מספר הם יכולים להגיע באייפונים? מקסימום יגיעו לאייפון 10, יעשה לנו קפה בבית, זה האייפון 10, מה כבר, ואז הם כבר יגיעו עם האייפונים, עוד שכלול, עוד שכלול, אבל אני אראה את המהפכה האמיתית, איך ברוך השם לשמות ישראל מתקרבים לקדוש ברוך הוא, בכזה רצונות, בכזה שמחה, וזה הדרך. עכשיו אנחנו רוצים רק להוסיף בזה עוד דבר, שכל אחד מאיתנו, שברוך השם זכה להתחזק, להתקרב, אז אנחנו צריכים להמשיך את זה הלאה, להפיץ את זה. יש לנו פה דיסקים, זה לא, לא, לא עבודה קשה, זה לא גם מחיר יקר, לקחת דיסקים ולהפיץ אותם. הדיסקים היום זה כמו... כמו דיבור, מסר, שהקדוש ברוך הוא מוסר, אנחנו לא יודעים לאן זה מגיע. אתם נותנים דיסקים, אתם לא יודעים לאן זה מגיע, אבל מגיעים אלינו לפעמים תגובות. בן אדם, אה, אה, השבוע, בשבועות, בחג שבועות, בא אל הידי טוב, אז אה, הוא בא עם חבר שלו. הוא סיפר לי צריך, הרבה. החבר שלו גר בפינלנד, נשוי לגויה, באיזה יערות שם בפינלנד, אני לא כל כך הבנתי איפה הוא, קצה העולם, זה, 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 זה איפשהו בקצה של כדור הארץ. הוא סיפר לנו כל יום הוא שומע בין ארבע לשבע שעות שיעורי תורה ביוטיוב, כל יום הוא שומע. אז רציתי להגיד לו זה דבר תורה, הוא כבר ידע את הכל, היה לי כבר משעמם, לא ידעתי כבר מה לעשות איתו, מיהודי הזה, אבל אמרתי <חש> ברוך השם <laughs> שיש כזה דבר, שיש כזה דבר. <חש> אז <חש> הדיסקים, <חש> ספרים, כל מי שיכול לעזור בזה, תדעו לכם, אתם לא יודעים לאן זה מגיע, אבל היום זה מציל את נשמות ישראל. אמר, איך אמר אחד מהצדיקים אמר היום כולם רוצים איזה דיבור של התחזקות, איזה דיבור של אמונה, והנשמות, הנשמות צמאות לזה, הנשמות צמאות רק לא יודעות, לא יודעות איך להתחבר. הדיסק אחד יכול לשנות את כל החיים של הבן אדם. לכן, כדי לחזק, ושאנחנו גם נזכה לקחת חלק בכל המהלך של ההתגלות השם בעולם, התגלות משיח צדקנו בעולם, התגלות הגאולה בעולם, אנחנו יכולים בפעולה קטנה לקחת דיסקים, ולהפיץ, ומי שמאוד קשה לו להפיץ, שיקר דיסקים, ויתן למישהו אחר להפיץ, יכול לתת לנו, אנחנו נפיץ, או לחבר, לא משנה, אבל ת, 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 תראו לכם, זו פעולה קטנה, אבל היא עושה הרבה מאוד, הרבה הרבה מאוד, היא פועלת הרבה מאוד, דיסקים זה סוד, שהגדוש ברוך הוא שולח את התורה שלו, את הדיבורים שלו, שאנחנו בכלל לא יודעים איך זה נעשה, שולח את זה לכל העולם. למעשה כל מה שמעורר את נשמות ישראל היום זה התהליך הזה. כי זה זה באמת, זה עיקר התהליך שקורה, זה התהליך האמיתי שקורה בעם ישראל. לכן, כל מי שיכול לקחת עסקים, אם מישהו קשה לו, אפשר לעשות הוראת קבע לא גדולה, זה, זה, עוזר לה, זה עוזר להפצה. אני אומר, כל זה בחינת, זה ממש, אני אומר, זה ממש המלחמה של התורה, המלחמה של משיח צדקנו, לגלות, להאיר בנשמות ישראל, וברוך השם, יש צמאון מאוד גדול, עם ישראל צמא, מאוד מאוד צמא לזה. ואדרבא, נשתתף כולנו בפעולה הזאת. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא לטעם ישראל ברחמים, בחסדים.